שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על עוד שקר דתי, כפי שכבר אמרנו יש הרבה מאוד שקרים דתיים, ועכשיו נדבר על עוד אחד מהשקרים הדתיים, כי בעצם מה שאני עושה זה חושף את השקרים הדתיים, כדי שאנשים יקבלו שכל, יבינו את המציאות ואז יחיו טוב באמת. והשקר הספציפי שעליו אני מדבר, אני רק אחדד ואומר שהשקר הזה קיים אצל רוב ככל בני האדם בעולם, למרות שהלבוש שלו הוא דתי. והשקר הזה בעצם אומר שישות שהיא חכמה, בהכרח שהיא תעשה את מעשיה למען תכלית כלשהי. מה זאת אומרת? מה אומר הרב? שלב ראשון הרב מנסה להוריח שאלוהים חכם, שזה כבר הסברנו שאלוהים הוא לא חכם, וגם אם הוא חכם הוא לא יותר חכם אשר טיפש, וכו' וכו'. אבל נניח לצורך הדיון שאלוהים הוא רק חכם או מאוד חכם וכו' וכו', ואז הרב אומר, תסתכלו, כל דבר שקיים בעולם, בן אדם חכם עושה את מעשיו למען תכלית כלשהי. חכם, יש תכלית למה שהוא עושה. ובסוגריים נגיד, כאילו שאנשים חכמים לא משחקים. מה זה משחק? משחק זה נקרא תכלית או אין תכלית? מה זה משחק? אבל נמשיך את העניין. אז הרב אומר, תראו, אדם חכם עושה את מעשיו למען תכלית כלשהי. אז האם אלוהים שהוא כזה חכם גדול? הוא וכי הוא יעשה את מעשיו בלי תכלית, בלי סיבה, לא יכול להיות, בוודאי שיש פה סיבה. אם בוודאי שיש פה סיבה, אז כנראה שיש גם כן איזה הוראות עצרן, ששימו לב שפה יש, ואז בסוף מגיעים לתורה, ושימו לב שיש פה עוד סוג של שקר. כי נניח שאלוהים עושה את מעשיו למען תכלית כלשהי, יש לו תכלית. איך בדיוק מזה זה מחייב שיש הוראות עצרן? מי החליט שיש הוראות עצרן? מי אמר שהתכלית של אלוהים זה שאתה תעשה משהו? אולי התכלית של אלוהים זה להיות מסוגל לראות את כל מה שהוא יכול לעשות. אלוהים אומר, אני רוצה לגלות, לראות, להסתכל על כל מה שאני יכול לעשות. מה זה עושה? כל מה שהוא יכול לעשות. אולי זה התכלית שלו. מי אמר שתכליתו של אלוהים מחייבת את זה שלך יהיה הוראות מה לעשות? מה הקשר בין זה של אלוהים יש או אין תכלית, לבין זה שלך יש הוראות מה לעשות? כאילו, מי החליט לתכלית של רצונו של אלוהים אמורה להתגשם דרכך, שאתה בכלל יצור אפסי בעולם הזה, ואתה אמור למלא את רצונו של אלוהים בתכלית? אבל עכשיו אני רוצה לדבר על הנקודה, האם באמת ישות שהיא חכמה, האם באמת היא עושה את מעשיה למה התכלית כלשהי, כן או לא? אז ההיגיון אומר שכן, הנה, ישות, מה, וכי אנשים חכמים עושים דברים בלי תכלית? אז קודם כל, כן, אנשים חכמים הרבה פעמים עושים דברים בלי תכלית, ואז יגיד האדם, לא, הם עושים דברים בלי תכלית כאשר הם לא משתמשים בשכל שלהם. כאשר הם משתמשים בשכל שלהם, הם לא עושים דברים בלי תכלית, אבל זה לא נכון. כי אנשים חכמים הרבה פעמים עושים דברים בלי תכלית מתוך השכל שלהם. כמו לדוגמה, משחק. כל הנושא של העולם משחקים. מה המטרה שלו? להשתעשע. האם שזה תכלית שצריך להשיג אותה, להגיע להם? נהנים מעצם המשחק. מה שאני בעצם בא לומר, שגם מתוך חוכמה יכולים להיות פעולות שהן לא דווקא בעלי תכלית. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מה שאותו רב כסיל שוכח, זה שמאוד יכול להיות שאלוהים הוא חכם כל כך גדול, עד כדי כך שבשכל הגדול של אלוהים אפשר לעשות דברים בלי תכלית. ואז הרב אומר, רגע, רגע, רגע. אבל למה שאלוהים, שהוא חכם, שהוא יעשה דברים בלי תכלית? ואז אנחנו אומרים לו, תקשיב, אלוהים הוא לא טיפש כמוך, אלוהים הוא חכם, בי אין סוף ממך. אז למה אתה חושב שאם בשכל שלך האנושי, מישהו שהוא חכם עושה את מעשיו למען תכלית, אז גם אלוהים בשכל שלו אמור לעשות את מעשיו למען תכלית, מי החליט וכי לך ולאלוהים יש את אותו שכל? אולי אלוהים השכל שלו כל כך גדול, ובשכל של אלוהים שהוא כל כך גדול, אפשר לעשות גם דברים בלי תכלית. מי החליט שאלוהים עושה את הכל למען תכלית? ככה שמאוד יכול להיות שאלוהים שהוא כל כך חכם גדול, בגלל שהוא חכם כל כך גדול, לכן אולי הוא בשכל שלו מבין שאפשר לעשות דברים גם בלי תכלית. ודבר נוסף שצריך להסתכל עליו, אז מה היה? הדבר הראשון היה שאפשר לעשות דברים גם בלי תכלית, גם חכמים עושים דברים בלי תכלית. הדבר השני היה, אולי אלוהים שהוא חכם כל כך גדול, הוא עושה דברים בלי שום תכלית. למה הוא חכם כל כך גדול? מה, אתה בכלל אתה מפעיל את השכל של אלוהים? ודבר נוסף שנגיד, אולי אלוהים עושה את מעשיו למען תכלית, אבל זה לא למען תכלית רחוקה, אלא למען תכלית מיידית. מה זאת אומרת? ההיגיון אומר שישות שהיא כל כך חכמה,
נגיד שאלוהים עושה את מעשיו למען תכלית, מה באמת התכלית האמיתית שלשמה הוא עושה את מעשיו? אלוהים אומר, התכלית שלי שהדתיים ירקדו בגן עדן. או, הנה. אז מה באמת התכלית? האם באמת התכלית שאלוהים שהדתיים ירקדו בגן עדן? לא, זו לא התכלית. התכלית היא שאלוהים רוצה למלא את רצונו. בסופו של דבר, איך שלא נסובב את זה, גם אם נאמר שלאלוהים יש תכלית, הרי בסופו של דבר התכלית היא מילוי רצונו של הבורא. ועכשיו נשאל שאלה. אם אלוהים חכם, ונניח שהוא חכם אינסופי, מה זה אומר? שהוא יכול למצוא את הדרך הקצרה ביותר כדי להשיג את התכלית שלו. וזה בעצם אומר שכל הקונספט של התורה, של הגן עדן, של הגיהנום, זה קונספט סתני, זה קונספט משוגע, זה קונספט חולני. ולמה? כי אלוהים שהוא כל כך חכם, אם הוא כל כך חכם, אז הוא אמור להיות מסוגל להשיג את התכלית שלו בלי לעשות את כל הברדק הזה של העולם. ומה שבעצם זה אומר, שימו לב, אז האפשרות הראשונה הייתה, אולי אלוהים עושה את מעשיו עם חצי תכליתי, חצי לא תכליתי, כמו משחק. הדבר הנוסף שהבאתי הוא, נניח שיש לאלוהים תכלית, מה זה קשור אליך בכלל? אולי אלוהים רוצה למלא את התכלית שלו באיזה דרך כלשהי שאתה לא מכיר אותה בכלל. אולי אלוהים ברא עוד אלוהים אחר, והם מתחרים ביניהם מי יעשה בין משוגעים יותר גדול, ועכשיו אלוהים אחד מהם... אז הרב יגיד, רגע, אבל אין לשני אלוהים. לא, אלוהים עצמו ברא עוד אלוהים אחר. אוקיי, יכול להיות. אתה יכול, אפשר להוכיח, לא אלוהים. אלוהים עצמו ברא איזה תודעה אחת, נתן לקוחות ליצירת עולם, ואז הם מתחרים ביניהם מי ייצור בין משוגעים יותר טוב. איך הרב הגיע למסקנה מזה שלאלוהים יש תכלית שאתה אמור להיות קשור לתכלית של אלוהים? אז הרב אומר, רגע, מה, אלוהים לא יגלה לנו את תכלית בריאתו? למה מי אתה שהוא יגלה לך את תכלית בריאתו? מה לך ולך בריאתו? אלוהים מגלה לג'וקים את תכלית בריאתו? הוא לא מגלה עם ג'וקים. גם אתה ג'וק, אתה לא שונה עם ג'וק. מה, נניח שיש לאלוהים תכלית, למה שהוא ידבר לך בכלל? אולי יש לו תכלית אחרת, והוא משיג את תכליתו גם בלי העזרה של אותך, של אתך, של אתה האדם הדתי שרוצח פרה וקושר אותה ועושה כפרות על הראש וכל השיגונות האלה. הדבר נוסף שאמרתי הוא, אולי לאלוהים יש לו שכל כל כך גדול שאין לו בכלל תכלית. ועכשיו מה שאמרתי בעצם זה, אולי אלוהים, לא אולי, מכך שאלוהים הוא חכם כל כך גדול, אז דווקא מסתבר לומר שהוא עושה את מעשיו למען תכלית מיידית. מה הכוונה תכלית מיידית? שאלוהים יודע, הוא כל כך חכם, שהוא יכול להשיג את התכלית שלו באופן מיידי, שזה בעצם נוגד את עניין התכלית. מה זאת אומרת? כאשר אנחנו אומרים שאלוהים עושה את מעשיו כדי להשיג את התכלית באופן מיידי, שגם כאן דרך אגב יש פה בעיה רצינית, הרי לא יכול להיות שלאלוהים יש תכלית, כי אם אתה אומר שלאלוהים יש תכלית, זאת אומרת שלאלוהים יש חיסרון. מה זאת אומרת לאלוהים יש חיסרון? אם לאלוהים יש תכלית, אנחנו נשאל את השאלה, אם אלוהים ימלא את רצונו, זה יהיה יותר טוב או פחות טוב? אם נגיד שכן, לא יכול להיות מה, וכי לפני כן הוא לא מרגיש מספיק טוב. ואם נגיד שלא, אז מה זה נתן לו? הוא משוגע, הוא עושה את הדברים שלו סתם? ככה שבכלל לא יכול להיות שלאלוהים יש תכלית, כי הוא אלוהים, איך בכלל יכול להיות לו מטרה, איך בכלל יכול להיות לו רצון? אבל גם אם נאמר שיש לו תכלית ורצון, אוקיי, אבל הוא מספיק חכם כדי למלא את רצונו באופן מיידי. מה זאת אומרת? למה אלוהים עושה את מה שהוא עושה בכל רגע ורגע? כי ככה הוא רוצה, כי באותו רגע אלוהים ממלא את רצונו. ואז הרב אומר, רגע, אבל אני לא מבין, מה זאת אומרת? מה האינטרס של אלוהים? כמו שאמר מי שאמר, מה האינטרס של המצרים לבוא לפה בשמש הזה? מה האינטרס? אז אותו דבר הרב אומר, רגע, אבל מה האינטרס של אלוהים שהוא בכל רגע ורגע עושה את המציאות באופן אחר? מה התכלית שהוא מלא בזה? תשובה, אלוהים הוא חכם אינסופי, והוא, אתה לא מבין את מחשבתו ולא מבין את שכלו, והוא רוצה כרגע לעשות את מה שהוא רוצה. מי אתה שתחליט לאלוהים שהוא צריכה להיות לו תכלית, אבל שהוא לא מיד ימלא את רצונו? הוא צריך למלא את רצונו בעוד 3,000 שנה, ואתה צריך לעזור לו למלא את רצונו. זה מחשבה חולנית. ועכשיו אני אוכיח כמובן שאין לאלוהים תכלית. אני אוכיח שבכלל אין לו תכלית. שהוא לא באמת עושה את מעשה למען תכלית. אז קודם כל כבר אמרתי, אלוהים לא יכול להיות שיהיה לו תכלית, כי לא יכול להיות שלאלוהים יהיה חיסרון. עכשיו נעשה את זה גם בכיוון נוסף. נניח לצורך העניין שכן יש תכלית לעולם. אלוהים הוא חכם כל כך גדול, לא יכול להיות שהוא עושה את מעשה בלי תכלית. אלוהים באמת עושה את מעשה למען תכלית, יש תכלית לעולם. עכשיו נשאל שאלה, ומה התכלית שלשמה
אלוהים רוצה למלא את התכלית, מה התכלית שלשמה אלוהים רוצה למלא את רצונו? ואז נמציא תכלית אחרת, ואז נשאל, ומה התכלית של התכלית הזאת, ומה התכלית של התכלית, ולמה דווקא זה ככה ולא אחרת? שזה בעצם, מה שאני בעצם בא לומר, זה כל תשובה שלא ניתן לשאל, ומה הסיבה שזה ככה, ומה הסיבה שהמציאות היא ככה? מה שאני בעצם בא לומר, השאלה שבסופו של תהליך אנחנו מגיעים, גם אם נגיד שלאלוהים יש תכלית והוכחה וכו' וכו', תמיד תשאל השאלה, אבל מה גרם לו לרצות לעשות את כל הברדק הזה? אז יגידו, כן, היה לו משעמם וכו' וכו', אבל למה היה לו משעמם? כי היה לו רצון שלא יהיה לו משעמם, אבל איך מלכתחילה נוצר בכלל הרצון הראשון? מה שאני בעצם בא לומר, שהרצון הראשון של אלוהים לא יכול להיווצר למען תכלית. כי עוד אין תכלית, כי עוד אין טוב ורע, כי עוד אין לפני ואחרי, עוד אין זמן, עוד אין סיבה, עוד אין תוצאה. אז אנחנו עוד לפני הסיבה ותוצאה, אז איך יכולה להיות תכלית, עוד איך יכולה להיות מטרה? ואם יש תכלית ליצירת רצונו של אלוהים, אז התכלית היא יצירת רצונו של אלוהים, אך לא מעבר לכך, כי עדיין אין טוב ורע, וכו' וכו'. בקיצור, בסיכומו של דבר הראינו שהרב שאומר שאלוהים, אם הוא חכם, אז כנראה שהוא עושה מעשה בתכלית, ואז הוא אותו רב, הוא עכשיו צריך שאלוהים יגלה לו מה התכלית, מה התכלית הרצונו של אלוהים, ולעזור אלוהים להשיג את תכליתו באמצעות אותו רבי. הרב הזה כמובן טיפש, ובכך בעצם חשפנו עוד אחד מהשקרים של הדת. ולם בעצם השקר הזה נמצא אצל כל האנשים בעולם? כי כל האנשים בעולם חושבים בצורה כזו או אחרת שיש משמעות לחיים. ומשמעות לחיים פירושו שהחיים האלה הם תהליך שמוביל למען תכלית כלשהי, שזה בעצם אומר שכולם איכשהו חושבים שבעצם יש פה איזה תכלית, יש פה איזה יד מכוונת, יש פה איזה שכל, יש פה איזה משהו. כי מה? וכי כל הדבר הזה נעשה סתם? וזה בעצם מראה איך המחשבה המשוגעת של הרב נמצאת בתוך כל אחד ואחד. בסיכומו של דבר, כל אחד ואחד שישה את עצמו, מה האמת? מה התכלית? האם באמת יש תכלית? אולי בכלל אין תכלית? ואולי יש תכלית שהתכלית היא שיהיה כרגע כפי משהו ואנחנו לא מבינים מה זאת אומרת. ואולי בכלל... ואם יש תכלית, אז מה התכלית של התכלית? ומה המטרה? נגיד, אומרים, התכלית היא שבסוף יהיה טוב, ולמה שבסוף יהיה טוב? מה זה נותן? למי זה נתן? מה זה נתן? ולמה מלכתחילה זה נתן? בסיכומו של דבר, שלא יעבדו עליך,